כולנו אהבנו ספורט בבית. אבל יצחקי הכניס הביתה את הכדורסל הצהוב, ואיחד את כל המשפחה סביבו. ואז יצחקי מת. ואני? אני הפסקתי לראות כדורסל. בזמן שבמכבי שחקנים באו והלכו, אצל ההורים שלנו גדלה חבורת בנים נפלאה. כשמלאכי עבר לחדר של יצחקי, הוא השאיר את הרוב כמו שהיה. וכמו יצחקי, גם מלאכי שיחק. ואהב את הצהובים. הוא סחף אחריו את כולם, את החברים, האחים והאחיינים, כמו יצחקי. אני כבר עזבתי מזמן, חתונה, ילדים, התרחקתי. אבל מבפנים? מבפנים הייתי הכי קרובה שאפשר. אז איך? איך לא ידעתי שבאותו יום שני מלאכי נסע למשחק ביישוב אלי? איך לא ידעתי שהם ניצחו ושהוא היה מאושר? ואז ברגע אחד... גם מלאכי מת.